שלום לכולם, אני עינב, זאת השנה החמישית שלי בפרסט. אני אילי, וזאת השנה הרביעית שלי. אני רותם, וזאת השנה הרביעית שלי. שושנו חברי קבוצת דיבאג 3316 מעירוני ד' בתל אביב. אנחנו גם בוגרי קבוצת ה-FLL D++ 285, שזכתה מקום שני בעולם בתחרות הגלובל אינוביישן אבורד ב-2018, וגם אנחנו זוכה אליפות אזורית ב-FLL כבר 3 שנים ברציפות. שימו לב שהמוצגת של ההרצאה הזאת היא באנגלית, זאת אותה אחת שהעברנו לפני כמה ימים לקבוצות FTC ברומניה. אנחנו נדבר בעברית, אז אל דאגה. אבל חשוב לציין שגם ההגדרות במניואל שפורסם הן באנגלית, וגם ההגשה והרעיון שיהיו במסגרת האתגר הזה הולכים להיות באנגלית. אנחנו נפרסם הקלטה של ההרצאה וגם את המצגת אחרי ההרצאה. תוודאו שאתם עוקבים אחרי העדכונים הרשמיים וקוראים את המניואל הרשמי שפרסט פרסמו, ולא רק מסתמכים על ההרצאה הזאת. אז עכשיו נראה סרטון קצר על תחרות על תחרות ה-GIA. זה סרטון שיצרו עבור פרסט לגו ליג בשנה שעברה. Just as kids, how can we really make a difference in the world? Us kids who have a really big imagination can really find the unique solutions to these problems. The scope of our solution can really be the whole world. חשוב לציין שנענה על כל השאלות שיש לכם בסוף ההרצאה. אז מה זה בעצם תחרות החדשנות? תחרות החדשנות מציגה את הפתרונות ומוצרים שקבוצות פרסט ברחבי העולם יוצרות כחלק מהאתגר השנתי שלהן. האתגר הזה נמצא כבר כמה שנים בתוכנית ה-FLL, אבל השנה התרחב ונפתח גם לקבוצות FTC ו-FRC. חשוב לציין שזה אתגר נפרד מהרובוט שלכם. המטרה היא לא לפתור בעיות עם הרובוט שלכם, אלא להמציא מוצר חדש שיפתור את הבעיה שתבחרו לעשות בה. אז השנה הנושא הוא Game Changers, והקבוצות צריכות לזהות בעיה או הזדמנות, ולצף פתרון שעוזר לאנשים או לקהילה של אנשים לשמור, להשיב או להשיג בריאות גופנית ו/או מנטלית מיטבית באמצעות פעילות או משחק ספורטיבי. כחלק מאתגר החדשנות, תצטרכו למצוא בעיה שקשורה לנושא של Game Changers, למצוא פתרון לבעיה הזאת, ולהכין תוכנית עסקית לפתרון. כך, כל קבוצה שתתמודד באתגר החדשנות, תלמד את תהליך פיתוח המוצר, תהליך זיהוי הבעיה, ותפתח את היכולות הטכנולוגיות שלה. זה התהליך שאנחנו ממליצים שתעשו כשאתם מתחילים את הפרויקט שלכם. בהתחלה תחקרו על הנושא באופן כללי, אז תמצאו בעיה אחת להתמקד בה, אחר כך תמצאו פתרון לבעיה הזאת, תדברו עם מומחים על הבעיה ועל הפתרון שמצאתם, ובסופו של דבר תשתפו את הפתרון שעשיתם עם הקהילה שלכם. החלק הראשון בתהליך פרויקט החדשנות הוא חקר בעיות ונושאים שקשורים לנושא של האתגר. בדרך כלל אנחנו מתחילים משמש רעיונות, כפי שניתן לראות בצד ימין. השמש הזאת היא מאתגר ה-City Shaper של ה-FLL משנה שעברה, שבו הקבוצות חקרו ופתרו בעיות במרחבי המגורים שלנו. אפשר לראות שבשמש כתבנו דברים כמו גניבת אופניים, פקקים, תחבורה ציבורית. לאחר מכן אנחנו ממיינים את הנושאים לקטגוריות, כפי שניתן לראות משמאל, וחוקרים את הבעיות שנובעות מהנושאים שמעניינים אותנו. אחרי שאנחנו חוקרים בעיות, אנחנו בוחרים 3-4 בעיות שמעניינות אותנו, ואותן חוקרים יותר לעומק. אנחנו מכינים טבלה שמכילה כל אחת מהבעיות, התיאור שלה, הגורמים לבעיה, הפתרונות הקיימים והקהל המושפע מהבעיה, ולאחר מכן אנחנו מציגים את היתרונות והחסרונות בבחירת כל בעיה, עורכים הצבעה ובוחרים את הבעיה שנרצה להתמודד איתה. אחרי
פרויקט חדשנות טוב מתחיל בבעיה שאתם מנסים לפתור. בעיה טובה היא בעיה שאין לה הרבה פתרונות קיימים, והיא משפיעה על קהל רחב של אנשים. הבעיה שבחרנו ב-2018, בשנה שזכינו, כשהנושא היה מחזור המים האנושי, הייתה שבקבוקי פלסטיק שנחשפים לטמפרטורות גבוהות לפרק זמן מסוים, משחררים כימיקלים רעילים לתוך המים שאנחנו שותים. הכימיקלים האלו עלולים לגרום לתופעות לוואי לאורך זמן. הבעיה הזאת משפיעה על הרבה מאוד אנשים בחיי היום-יום שלהם, בעיקר בישראל עם הטמפרטורות הגבוהות שיש לנו כאן רוב השנה. הבעיה הזאת הייתה מאוד ייחודית באותה שנה, וגם לא שמענו על הרבה קבוצות אחרות, או אפילו חברות שמנסות לפתור אותה. אחד הדברים הכי חשובים כשאתם חוקרים על הבעיה או הנושא שלכם, היא להסתכל על הפתרונות שכבר קיימים בשוק. זה כדי שלא תמציאו משהו שכבר קיים, ותוכלו לראות אם זאת באמת בעיה, או שכבר יש אליה הרבה פתרונות קיימים יעילים. הפתרון שלכם יכול לשפר את אחד מהפתרונות האלו, או להיות חדש לחלוטין. הפתרון שלכם צריך לפתור, למנוע, להתריע על הבעיה, או כל דרך אחרת שאתם רוצים שתגרום לזה שהבעיה תהיה פחות בעיה. כשאתם מפתחים את המוצר, אל תשכחו לחשוב גם לצרכן של הפתרון. פתרון שפותר את הבעיה בצורה יעילה מאוד, אבל לא נוח להשתמש בו, והוא לא ישים לשימוש, הוא לא פתרון טוב, וצרכנים לא ישתמשו בו. חוץ מזה, זה מאוד חשוב לבדוק את המצב, להשוות את הפתרון שלכם לפתרונות קיימים, לבדוק אם כבר המציאו אותו. חובה להציג את העיצוב של המוצר שלכם לשופטים. אתם יכולים להראות מודל בתלת מימד או בדום מימד, מודל פיזי הוא לא חובה, אבל יכול להיות שתרצו לבנות סוג של פרוטוטייפ או proof of concept ולצלם אותו כדי להדגים איך הפתרון שלכם יעבוד. אתם יכולים לראות בצד מידול של מוצר שפיתחנו ב-FLL ב-2019, שאותו גם הדפסנו בתלת מימד כדי להדגים ולהוכיח שהוא עובד. כשאתם מעצבים ומציגים את המוצר שלכם, תזכרו להדגיש אמינות ושימוש של הלקוח. תשאלו את עצמכם שאלות כמו איך הפתרון הזה פותר את הבעיה באופן יעיל, למה הוא טוב יותר מכל הפתרונות האחרים שקיימים, וגם מה הערך המוסף שלו. תזכרו שחובה עליכם לשלב טכנולוגיה במוצר או בפיתוח המוצר. כאשר פיתחנו את פלסטיקר, שזה היה המוצר שלנו ב-2018, ערכנו סקר לראות מה לקוחות היו רוצים לראות במוצר שלנו. הבנו שפקטור משמעותי עבורם זה שהוא לא ישנה את חיי היום-יום שלהם. זה עזר לנו לשפר ולשנות את המוצר כדי לשפר את חוויית הלקוח. חשוב לתעד את השינויים והשיפורים שאתם מבצעים בפתרון שלכם. לשם כך, קיים ה-ECN, Engineering Change Notice, שהוא מסמך שעוקב אחרי השינויים שעשיתם בפתרון במהלך הפיתוח שלו. ה-ECN מועיל גם לקבוצה וגם לשופטים, כי הוא עוקב אחרי השינויים שביצענו והסיבות להם, ומראה את ההתפתחות של המוצר לאורך זמן. כמו כן, אפשר לעשות גם ECN לרובוט ולא רק לפרויקט חדשנות. דברו עם הרבה מומחים לאורך התהליך, בין אם על הבעיה שבחרתם או על הפתרון שלכם. דברו איתם לזיהוי הבעיה בתהליך פיתוח הפתרון, וגם תשתפו איתם את המוצר הסופי שלכם. המומחים שאנחנו דיברנו איתם עזרו לנו לשפר את הפתרון ולהפוך אותו ליותר יעיל וישים, והם גם עזרו לנו למצוא עוד הרבה מומחים לדבר איתם. אתם יכולים למצוא מומחים במגוון דרכים, חלק הם אולי בני או חברי משפחה, או חלק בכלל מצאתם באינטרנט ויצרתם איתם קשר. תכתבו מראש שאלות שהייתם רוצים לשאול אותם. אתם יכולים לדבר איתם במייל, בטלפון, בזום, או אפילו לבקר אותם במקום עבודה שלהם. תוודאו שאתם מתעדים היטב את הפגישות והשיחות. המומחים יכולים לאשר שהבעיה שאתם פותרים היא אכן בעיה, הם יעזרו לכם לשפר את הפתרון וגם לתת ציטוט המלצה עליו. אנחנו פגשנו ודיברנו עם עשרות מומחים מדהימים לאורך השנים שלנו ב-FLL. מרופאים למגדלי דבורים ואפילו אסטרונאוטים. חלק גדול מתהליך החדשנות ורוח פרסט הוא שיתוף של הידע שלכם. תשתפו את הפרויקט שלכם עם קבוצות אחרות ותספקו עזרה, תשתפו את הפרויקט שלכם בכנסים שאולי תלכו אליהם, ועם צרכני היעד שלכם כדי שתוכלו לדעת איך תוכלו להוסיף או לשפר את הפתרון שלכם. אתם מוזמנים גם לשתף את הפרויקט שלכם עם המשפחה, החברים והמורים שלכם. זה הטיימליין של תהליך השיפוט של אתגר החדשנות.
שימו לב שבין השלב הראשון לשני יש ראיון שהתקיים בתחילת אפריל, ומאוד חשוב להתכונן אליו. בנוסף, שימו לב שהתאריכים המדויקים וכמות השלבים יכולים להשתנות, ולכן תעקבו אחרי עדכונים מפרסט. 4 במרץ הוא המועד האחרון להרשמה לאתגר החדשנות. קבוצות שלא יציגו את אינטרניותם בהשתתפות לא יכלו להירשם מעבר למועד הזה. כשנרשמים, תצטרכו להגיש את הדרישות הבאות. תיאור קצר של הפתרון שלכם, שמונה עד 10 מילים, ואת ה-Executive Summary. ה-Executive Summary הוא סקירה קצרה של הפרויקט שלכם, אתם לא נדרשים להגיש פתרון גמור לחלוטין, כי הוא רק יסוכר לצורכי רישום ולא ישפט, אז אתם יכולים לשפר או לשנות את הפתרון והמחקר שלכם בין מועד ההגשה לרעיון. Executive Summary יכיל עד 200 מילים תיאור הבעיה שלכם, 200 מילים תיאור הפתרון, ובאיזה טכנולוגית תשתמשו כדי לעזור לצוות שופטים עם מומחיות טכניות ספציפיות לצוותים שעשויים להזדקק להם. הראיונות התקיימו מה-15 במרץ עד ה-11 באפריל, ופרס ייצרו קשר עם מנטור כדי להודיע לכם מתי תשפטו. אם הזמן לא מתאים לכם, תודיעו כמה שיותר מוקדם לפרסט. הראיון התחיל בדקה אחת לתת לכל המציגים להיכנס לזום, ואז יש 15 דקות שבהם מציגים את הביזנס פיץ' במשך מקסימום 2 דקות, הפרזנטציה במשך מקסימום 3 דקות, ואז מינימום 10 דקות לשאלות. אפשר לשתף את המסך בזמן הראיון, אבל לא חייבים להכין מצגת או להציג תמונות, וגם אין הגבלה על כמות המציגים, אבל פרס ממליצים לא יותר מ5 תלמידים. אם המציגים חייב להיות מנטור מבוגר, אסור לדבר בזמן הראיון, אלא אם זה לתרגם משהו לאחד התלמידים, ואסור לצלם או להקליט את הראיון בשום צורה. בפרזנטציה תצטרכו להסביר בקצרה על הפתרון והמוצר שלכם, כמו בסרטון הזה, שזה ראיון שעשינו לנו בפית בתחרות ב-2018. So what is the problem that you were solving with the plasticer and how did you get to come to the solution that you've got? So the problem we chose to focus on is disposable plastic water bottles, which can contaminate the water we drink. When plastic bottles are exposed to temperatures above 104 degrees Fahrenheit for over 15 minutes, toxic chemicals from the plastic are released into the water, and people drink the water not knowing it may be contaminated and can pose health risks. So our solution is Plasticker, a disposable sticker placed on the water bottle label. The sticker is covered in a chemical indicator, which is a thermochromic liquid crystal called cholesterol benzoate, which changes color from white to blue at the temperature of 104 degrees Fahrenheit. The same temperature the water bottle plastic starts releasing toxic chemicals into the water. So after being exposed to 104 degrees for over 15 minutes, plastic becomes a clear indication that the water has become toxic to drink. So your idea, if given to water bottling companies, could solve the issue of people drinking toxic water initially. That is amazing. Do you have any here to show? We haven't had any time to make a prototype. So because we only filed for a provisional patent application only 2 weeks ago, and we didn't want to give people information about our project before that, but we have a similar product that is made with the same chemical. You can see it's changing its color. If we did this, then it will take some time, but it's... So in the meantime, you can really see it's the same chemical, and we know it's working. We already spoke to a factory that can manufacture our product, and it's really easy and simply and cheaply manufactured, so it won't be a problem. And that makes perfect sense why you wouldn't exactly show it to everybody. אז מה זה בעצם BPA? Business pitch. Pitch הוא סיכום של רעיון, מוצר או חברה. אתם בונים פיץ' כדי לספר על הפתרון החדשני שלכם לעוברי אורח, שופטים או משקיעים פוטנציאליים. השנה פרסט מבקשים גם ברעיון שתעשו פיץ' עסקי באורך 2 דקות, וגם בהמשך הם יבקשו ממכם סרטון של הפיץ' העסקי שלכם.
הפיץ' צריך לציין בקצרה את הבעיה שאתם פותרים, אבל בעיקר יהיה על הפתרון החדשני שלכם. תדברו על החוזק של הפתרון שלכם ועל ההזדמנויות שיש לו, על הישימות שלו וגם על הלקוח וגודל השוק. אנחנו ממליצים לכם להשתמש במשהו ויזואלי כדי להציג את הפיץ' שלכם, כמו מידול, סרטוט או אנימציה של איך הפתרון שלכם עובד, וגם כלים כמו תרשים ה-Engineering Change Notice וה-Business Model Canvas שנדבר עליו בקרוב. תציגו את הפיץ' שלכם בביטחון ובהתרגשות. בשלב חצי הגמר תצטרכו להגיש עוד דברים. אתם צריכו להגיש תיאור קבוצה ותיאור פרויקט. שניהם צריכים להיות עד 150 מילים, ושניהם צריכים להיות ציבוריים, כך שפרט יכולים להעלות אתם לאתר שלהם או לרשתות החברתיות שלהם. צריכו להגיש גם לוגו של הקבוצה, ביזנס פיץ' של שתי דקות, וביזנס ואינוביישן אימפקט, הסבר על איך הפתרון שלכם משפיע, דיזיין, הסבר על העיצוב של הפתרון, וביזנס מודל, הסבר על תוכנית העסקית של הפתרון. כל אחד מהם צריך להיות 500 מילים. בנוסף, חשוב מאוד שתגישו פטנט בשלב הזה, כיוון שפרסט יכולים לפרסם מידע על המוצר שלכם, אבל אתם צריכים פטנט שיגן עליו. בנוסף, יש דברים נוספים שאתם יכולים להגיש, שזה Executive Summary מודגן, שיכול להיות עד 550 מילים, דף A4 עם סרטוטים או תמונות של דברים שאתם חושבים שקשורים, תמונה של הפתרון שזה יכול להיות סרטוט, תמונה של פרוטוטייפ, דברים כאלה, או סרטון של הפתרון, אנימציה, פרוטוטייפ, דברים כאלה. אז כמו ששמעתם, בנוסף לביזנס פיץ' תצטרכו גם להגיש את הביזנס מודל, ואנחנו כדי להציג את המודל העסקי שלנו יוצרים משהו שנקרא ביזנס מודל קנבס, שהוא מפרט את ה-key partners שלנו לפיתוח ולייצור, ה-key activities שהם הדברים שנצטרך לעשות בכדי להוציא את המוצר שלנו לשוק, ה-key resources שהם האנשים והחברות שנצטרך לעבוד איתם, ה-value proposition, מה המוצר שלנו ואיזה ערך הוא מביא לצרכניו, customer relationships, אילו שירותים נספק ללקוחותינו, customer channels, איך ניצור קשר עם הלקוחות שלנו, ו-customer segments, שהם מי הם הצרכנים והלקוחות שלנו, ולבסוף יש את ה-cost structure וה-revenue stream, שהם ההוצאות וההכנסות של כל התהליך של הפיתוח, prototyping, marketing והמחירה של הפתרון. בשביל מאי, 20 קבוצות יזמנו דרך אימייל לגמר שיערך בסוף יוני. הקבוצות האלה יכולות להמשיך לעבוד, וגם כדאי שנמשיכו לעבוד, ובנוסף, כל שבוע, פרסט, ישלחו לכם אתגר או משימה שאתם צריכו לעשות, והמשימה יכולה לעזור לפרויקט, לעזור לגבוש הקבוצה, או להכין את הקבוצה לשיבוטים שיהיו. הגמר יהיה בין ה-28 ל-30 ביוני. במהלך שלושת הימים, כל יום יהיו 5 שעות של שיפוטים, סדנאות ועזרה לקבוצות אם הן צריכות במשהו. במהלך הימים האלה קבוצות יוכלו לדבר עם קבוצות אחרות שהגיעו לגמר. קבוצות שהגיעו לגמר יקבלו אימיילים שיתנו להם עוד מידע. אז נכון שהפרויקט החדשנות הזה הוא לא בדיוק כמו לבנות רובוט כמו שכולנו רגילים בעונה, אבל זה לא אומר שאתם צריכים לשמור על פחות סדר וארגון כשאתם מחלקים את המשימות שלכם. זה לדוגמה לוח משימות שאחת מהקבוצות FLL שלנו עשתה בשבוע הראשון שהם התחילו לעבוד על הפרויקט החדשנות שלהם, ואתם יכולים לראות גם כמה משימות הם היו צריכים לעשות ולחקור, וגם כמה הם צריכים להישאר מסודרים כדי לוודא שיהיה להם את כל המידע בזמן שהם יצטרכו להגיש אותו. אז עכשיו נדבר קצת על מה תחרות ה-Global Innovation Award עשתה בשבילנו. אפילו שלא המשכנו לפתח את המוצר החדשני שלנו, פלסטיקר, התחרות החדשנות העולמית הייתה להשפעה ענקית על כל חברי הקבוצה שהשתתפו בה,
וגם על הדורות הבאים של קבוצות ה-FLL שלנו, ועל קבוצת ה-FRC שלנו. כל מה שלמדנו שם, בין אם בסדנאות חדשנות שעברנו באירוע עצמו, או המומחים שדיברנו איתם לאורך הדרך, עזרו לנו בכל פרויקט שעשינו מאז. ה-GIA פתח עבורנו הרבה דלתות והזדמנויות. נגיד, אירחנו בשנה שעברה את גמר ה-GIA הישראלי, הצגנו בכנסים בינלאומיים כמו ה-DLD, ה-Digital Life Design, הצגנו גם מול רון חולדאי, ראש עיריית תל אביב, וגם זה אפשר לנו לעזור לקבוצות בארץ ובעולם, וגם אנחנו מציגים את המצגת הזאת. בתחרות זכינו בכסף לביטוח המוצר או המשך פעילות בפרסט, ובערכות רובוטי EV3 שעזרו לנו להרחיב את העבודה הקהילתית שלנו. לאחר שקיבלנו את הערכות האלו, אני פיתחתי את ה-Educator Pass Plus, שהוא רובוט בסיסי שעוזר כיום לעשרות קבוצות FLL בארץ ובעולם. זה גם נתן לנו עוד רובוטים לפעילויות בית ספריות וקייטנות שאנחנו עורכים מדי שנה. אבל ללא ספק, אחד מהדברים הכי חשובים שקיבלנו מה-GIA הוא הקבוצות והקשרים שהשגנו. אנחנו ממשיכים לשמור על קשר עם הקבוצות המדהימות שפגשנו שם. אתגר החדשנות הוא למעשה הסטארט-אפ הראשון שלכם. זה יעניק לכם כלים שיעזרו לכם בכל פרויקט או עבודה שתעשו בעתיד. אז תודה רבה שהקשבתם, עוד מעט נענה לכם על השאלות. אתם יכולים ליצור איתנו קשר במגוון דרכים. אתם יכולים לחפש אותנו ולמצוא את הפייסבוק שלנו, debug3316. אתם יכולים לשלוח לנו אימייל, אתם יכולים למצוא ולדבר איתנו באינסטגרם, וגם להיכנס לאתר שלנו. אז תודה רבה על הקשבה, ועכשיו נענה על שאלות שאולי יש לכם. לי יש שאלה. כן. רציתי לדעת מה הדבר שבדיוק היה הכי מיוחד אצלכם, שבגללו זכיתם? לדעתי, מה שהיה שונה במחקר שאנחנו עשינו, באמת הייתה הבעיה שבחרנו לפתור. הרבה קבוצות התמקדו בדברים כמו אולי נזילות או שימוש יתר במים, אבל אנחנו מצאנו את הבעיה הזאת של בקבוקי פלסטיק שעומדים בחום. ובאמת לא שמענו על שום קבוצה שניסתה לפתור את הבעיה הזאת, אז וזאת בעיה מאוד משמעותית ש כולנו חווים בחיי היום-יום שלנו בעצם, אם אתם זוכרים שהשארתם בקבוק באוטו והוא נהיה מאוד חם, ואז המים כבר לא טובים לשתייה. אז זה בעצם מה שהפך את הפתרון שלנו לחדשני וגם ייחודי. אמרתם בהתחלה שהבעיה צריכה להיות בעיה שאין לה הרבה פתרונות, אבל האם פתרון מקורי לבעיה שבעלת הרבה פתרונות מפצה, או שבדעה לעבור בעיה? הפתרון שלכם צריך איכשהו להשתלב לתוך, לתוך השוק שיש בו צורך. אם יש פתרונות קיימים, אבל הפתרון שלכם הוא הרבה יותר טוב, ואתם חושבים שבאמת אנשים יעדיפו להשתמש בו, אז כן. איך אתם יודעים שהבעיה שבחרתם היא באמת בעיה טובה, ושלא תמצאו את עצמכם עוד שבוע מגלים שיש לה אינסוף פתרונות, ושהיא גישה לא טובה, ובזבזתם שבוע? בעצם גם עורכים מחקר מאוד מקיף באינטרנט, גם לחפש עם חברות ניסו לפתור את הבעיה הזאת, וגם כאן באים המומחים. אתם יכולים לחפש מומחים שכבר בשלב זיהוי הבעיה, שממש יכולים, אם זה התחום שלהם, הם יכולים ממש להגיד לכם אם הם מכירים את הבעיה הזאת, אם הם חווים את הבעיה הזאת, והם גם יפנו אתכם אם יש איזה פתרון קיים שקיים כבר, ובעצם זה ממש יכול לעזור לכם לדעת מראש שהבעיה הזאת באמת בעיה, וככה אתם לא נתקעים אחרי זה. אתם יכולים גם להכין סקר שישאל אנשים האם הם חווים את הבעיה, וכמה הם חווים את הבעיה, כדי שתוכלו לדעת אם היא רלוונטית. כן,
למה באמת, יש לי עוד שאלה, סליחה. למה באמת הפתרון הזה לא בא לשימוש בפועל? זה באמת בעיה חשובה שצריך לפתרון. הפלסטיקר? אז הפלסטיקר לא הובא לייצור, כי את הכסף של הזכייה קיבלנו באמצע העונה שאחרי, וכבר היינו עסוקים לגמרי בכל ברובוט ובמחקר של השנה הזאת, ואז העדפנו לעזוב את זה ולהשקיע את הכסף הזה בהרחבה של הקהילה שלנו ולהמשיך הלאה. יש כאן שאלה בצ'אט, כמה עלה פטנט שהוצאתם? האם זאת לא עלות גבוהה לקבוצת FLL שאחר כך לא עושים איתו משהו? אז הפטנט שאתם יכולים להוציא זה פטנט שנקרא פטנט זמני, Provisional Patent. הוא מגן על, הוא לא מגן על הייצור של המוצר שלכם, אבל הוא כן מגן מאנשים לרשום פטנט על המוצר שלכם למשך שנה אחת. הוא עולה 75, הוא עולנו עלה 75 דולר, שזה לא כזה הרבה, והוא נותן לכם את האפשרות, אם אתם באמת מוציאים את זה לפועל, לעשות פטנט רגיל או מלא. לאורך תהליך הרשמת הפטנטים, אנחנו עבדנו עם עורך דין לפטנטים, שהיה לו קשר לבוגרי קבוצה שלנו. יש לי שאלה? קודם כל, מרשים מאוד ההצגה, גם האופן שבו הצגתם וגם התהליך ממש ממש באמת באמת יפה. יש לי שאלה, אתם יכולים לחדד את ההבדל בין ההצגה של השתי דקות להצגה של השלוש דקות מבחינת חלוקת התוכן ביניהם? אז בעצם הפיץ' של השתי דקות אמור להיות בקצרה ממש על הבעיה ועל הפתרון שלכם, ואז להדגיש יותר את החלק של המודל העסקי בפתרון שלכם, בין אם זה על הישימות שלו, בין אם זה על הלקוח או על גודל השוק, ואז בהמשך ההרצאה תוכלו או לפרט יותר על התהליך פיתוח של הפתרון, וגם בעיקר לענות על השאלות של השופטים. יש למישהו עוד שאלה? איך איתרתם את הבעיה? רגע. שומעים אותי? כן. סגב, אתה רוצה לענות? אז אנחנו מתחילים את העונה, כמו שאמרתי, עם שמש רעיונות. אנחנו מעלים כל מיני רעיונות שעולים לנו בראש בנושא הזה, ואז אנחנו ממשיכים וחוקרים על כל נושא, וככה אנחנו גם מוצאים עוד נושאים חדשים בחיפוש על הנושאים שכבר מצאנו. אנחנו יוצרים ממש אקסל עם כל הבעיות שעולות לנו, שאנחנו יכולים לחשוב עליהן, ואז ממש חוקרים לעומק את כל הבעיות האלו, כדי גם לוודא שזאת באמת בעיה, ולראות שיש לנו מהאפשרויות לבחור את הבעיה שתהיה הטובה ביותר לפתור. ואז אנחנו גם מצביעים כדי לוודא שזאת בעיה שכל הקבוצה רוצה לעסוק ולפתור. איך סיפרתם את הפתרון שלכם במהלך התחרויות? בתקופה כאילו בין
אז בין התחרויות אנחנו מדברים עם עוד מומחים, ואנחנו עושים עוד מחקר באינטרנט, ואז אנחנו יכולים להגיע לכל מיני שיפורים שאנחנו יכולים לעשות. לדוגמה, בשנה של הפלסטיקר, אל האזורית באנו כשהמדבקה שלנו עשויה מחומר מסוים, ובין האזורית לארצית דיברנו עם עוד מומחים, והבנו שיש מוצר, שיש חומר שהוא יותר זול ויעיל לפתור את הבעיה. וגם לקראת ה-GIA עצמו, המשכנו לדבר עם עוד מומחים, וגם הוצאנו את ה-Provisional Patent Application, וגם משהו מאוד חשוב זה שהתאמנו הרבה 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 על הפרזנטציה, והתכוננו לשאלות שהשופטים ישאלו אותנו. כי ככל שואלים ברמות, השאלות שהשופטים שואלים גם נהיות יותר קשות וגם יותר עסקיות. איך בדקתם את המוצר על הקהל היעד שלכם? כאילו, איך בדקנו אם הוא מתאים ללקוח? כן. אז בתחילת שנה, כשחקרנו את הבעיה הזאת, שבחרנו אותה, ערכנו סקר כדי לראות מה הלקוח ירצה במוצר, ונגיד, כמו שאמרתי, משהו חשוב שהיה ללקוח, זה שזה לא ישנה את חיי היום-יום שלהם. אז משהו, שינוי שעשינו נגיד במוצר, שממש כשרק העלינו רעיונות למה היה הפתרון שלנו, אמרנו אולי זה יהיה משהו שאפשר להכניס למים ולראות, וזה ישנה צבע ונראה אם המים מזוהמים, אבל הבנו שהלקוח לא באמת רוצה עכשיו לבדוק את הבקבוקי פלסטיק שלו, ואם זה יהיה משהו שיהיה בחלק החיצוני של הבקבוק, שתוכלו לראות בבירור שהצבע השתנה, זה יהיה הרבה יותר נוח ללקוח, והרבה יותר אנשים יוצאו להשתמש בזה. ערב טוב, שאלה בבקשה. הצגתם תהליך מאוד יפה. איך אתם מחלקים את הזמן בתהליך שלכם? בעיקרון, הלוח זמנים שעכשיו פרסט פרסמו, הוא מצומצם יותר ממה שאנחנו רגילים לעשות גם כשאנחנו היינו ב-FLL, וגם עם הקבוצות FLL שלנו עכשיו, שאנחנו ממנטרים אותם לקראת ה-GIA שלהם. בעצם עכשיו צריך להגיש את ההצעה של הרעיון שלכם כבר ב-4 למרץ. אז הייתי אומרת שקבוצות כבר עכשיו, בשבוע הזה, ואפילו בתחילת שבוע הבא, ממש יסגרו את הבעיה שהם רוצים לפתור, כדי שתוכלו להתחיל לדבר עם מומחים, ולהעלות את הרעיונות למוצר שלכם, כי זה הרבה עבודה, האתגר הזה גם לקצות FLL, וגם עכשיו מה שפרסמו ל-FRC, שזה ברמה גבוהה יותר, זה הרבה עבודה, הרבה חקר והרבה כתיבה. אתם באמת צריכים להתחיל לעבוד, להתחיל לעלות רעיונות. אני לא יודעת בדיוק להגיד את החלוקה מהשבועות עד ההגשה, אבל... אגב, אם עולות לכן עוד שאלות גם אחרי ההרצאה הזאת, אתם מוזמנים לפנות אלינו. אני אשלח את המייל בצ'אט, וגם אתם יכולים למצוא אותנו באינסטגרם ולדבר איתנו, וגם לחלקכם יש את המספר טלפון שלי, אז אתם מוזמנים לשלוח שאלות. תודה רבה, היה מדהים, תודה רבה רבה. עינב, אפשר ברשותך? אני רוצה להגיד לכם שזה שעה מדהימה, מלאת עונג, לראות אתכם, פגשתי אתכם, גם את עינב, גם את רותם וגם את סגב בבית ספר,
אתם פשוט מדהימים בכל מה שאתם עושים, גם בעבודה כלפי מעלה, מה שאתם עושים בשביל עצמכם, גם כלפי מטה, זה שאתם מנטורים, ועכשיו הוספתם מימד נוסף, שזה כלפי הצדדים, כלפי החברים שלכם. ואני חושב שזה פשוט פעילות מושלמת, של חברים שיודעים לייצר, לשתף וללמד כלפי מטה והצידה, וזה אחד הערכים הכי יפים שיש, שקיימים בפרס, ואני חושב שאתם ממצים אותו בצורה יוצאת דופן לטובה, והמון המון תודה לכם, ואני ממליץ, רן גם נמצא פה, שמי שלא ראה את השעה הזאת, אני חושב שכל קבוצה בפרס צריכה לראות את הפרזנטציה שלכם, היא פשוט מושלמת. כל הכבוד ותודה רבה. תודה רבה. תודה רבה רבה. תודה לכם. תודה לכם. תודה, ממש מעניין. תודה רבה, היה באמת טוב. תודה על ההקשבה.